צהריים טובים, אני שמחה לארח כאן היום את חברתי נעמי ויינשטיין, אישה עצומה, ואנחנו מתארחות בפלטפורמה של שרשרת נשים בפודקאסט הקהילתי 555. ואני התראיינתי כאן לפני כמה שבועות, וכל הרעיון, פשוט חשבתי כבר על הרעיון שאני עושה עם נעמי, כי נעמי היא אחת הנשים העצומות שנכנסו לחיי לפני בערך 3 שנים, והיא לא סתם אישה, היא אישה שלא מפחדת להשתנות, ולא פעם אחת, שוב ושוב ושוב ושוב. היא התחילה כאדריכלית, והיום היא סופרת ויזמת, ומנחת קבוצות נשים, ומעבירה נשים בתהליכי עומק, וכתבה ספר, ויוצרת קלפים בבינה מלאכותית. ומה אני אגיד? נעמי, אני לא אגיד את הגיל שלך, את אולי שתציגי את עצמך, אבל מבחינתך גיל הוא לא סוף, הוא רק התחלה. אז נעמי, אנחנו פה כולם מחכים לשמוע על איך העצימות הזאת התחילה. אולי תספרי לנו בכמה משפטים. אז אני אספר לכם קצת על עצמי. אני בגיל 70 פלוס פלוס. אני אימא ל4 ילדים ול4 ילדים שבלב, שזה הקלות שלי והחתן שלי, סבתא ל9 נכדים וגם לנין מתוק. אני בעיקר מאוד גאה במשפחה שלי, מכיוון שגם בספר כתבתי הם עמודי התווך של החיים שלי, בגלל שבאמת החיים שלי עברו הרבה תהפוכות והרבה טלטלות, והתחלתי את הקריירה שלי באמת כאדריכלית. היה לי משרד במשך 35 שנה, שעסק בעיקר במגזר העסקי והציבורי, אבל תמיד כשהתנהלתי, גם כשניהלתי פרויקטים מאוד גדולים, אם זה ל600 איש או למשרדים של 10 אנשים או למבנים ציבוריים, תמיד ידעתי שיש אנשים שנכנסים ובאים בבוקר לעבודה, ואני צריכה בעצם להתנהל גם מולם. וכשאני תכננתי מרחבים ציבוריים או עסקיים, ידעתי שאני צריכה לחשוב גם על האיש או האישה שבאים לנקות בסוף היום, גם על המנכ"ל, גם על אנשים שיושבים באופן ספייס, גם בחדרים, ומשם אני חושבת זה היה הבסיס אחר כך לכל מה שאני עושה היום בחיים שלי. בגיל 50 וקצת, כשהיו לי באמת חיים נפלאים, הצלחה עסקית, זוגיות אוהבת מבחינתי לפחות, ילדים, כבר הייתי סבתא ל2 נכדים, הלכתי ללמוד באוניברסיטה לימודי מגדר ולימודי מזרח אסיה, כי רציתי עוד להרחיב אופקים, טיפלתי, התנדבתי במרכז נפגעות תקיפה מינית, החיים שלי באמת היו ממש מלאים, ואז ביום אחד הכל התמוטט. זה כמו באדריכלות מושג אבן ראשה בקשת רומית עתיקה, ואז האבן שנמצאת שם למעלה, אם מוציאים אותה, כל הקשת מתמוטטת. ואכן הקשת של חיי התמוטטה, ומפה והלאה התחלתי באמת תהליכים מטורפים לחיי. אני חושבת שאולי מה שמגדיר אותי היום במבט לאחור, כשאני מסתכלת על זה, זה אומץ. והתהליכים האלה הובילו אותי למקומות שלא חשבתי ולא שיערתי. הטייטל שלנו זה לחלומות אין פג תוקף, ובאמת לפעמים החלומות הן יותר מציאותיים ומגיעים יותר מאשר באמת אנחנו מסוגלים אפילו לחלום על זה או מסוגלות לחלום על זה. עברתי יבשת, עברתי לגור על יד ילדיי בארצות הברית 9 שנים, לפני 4.5 חודשים חזרתי לישראל. רגע, נעמי, אנחנו עוד דקה, אנחנו נעבור לרעיון המלא ואז תוכלי להרחיב, אבל אני רוצה בדקה הזאת שמי שימשיך איתנו ל-25 דקות הבאות, הוא ישמע על קהילה שהקמת, על סטארט-אפ שהקמת, ואני רוצה שאנשים יבואו איתנו הלאה, מתוך מקום של בדידות של נשים, קהילה לגילאי 60 פלוס, ספרי לנו בכמה מילים.
הקהילה הזאת נקראת גולדן אאואר, זה בעצם סטארט-אפ שהתחלתי לפני 4.5 חודשים, דקה לפני שחזרתי לישראל, אנחנו נרחיב על זה ונספר על זה, ואנחנו נזמין נשים לקהילה הזאת, אבל המוטו של הקהילה שאין, לא תהיה אישה בעולם, 60 פלוס, שתרגיש באיזשהו נקודה, רגע של בדידות, ושאין לה עם מי לשבת ולדבר. נפלא. ועכשיו נמשיך הלאה. נפלא. אז לכל מי שיצטרף עכשיו, או כל מי ששמע את הפתיח, אני רוצה לסכם ככה בשתי מילים שלמעשה, במהות, את אדריכלית. והפכת, שמת לב שאת לא רק רוצה לעצב את החומרים ואת החללים, אלא יש בזה הרבה יותר, ואת יכולה גם לעזור.